אי אפשר לזכור אותם, אי אפשר לגמור אותם. אי אפשר. אותה אנחנו לא נזכרים. אנחנו, יש לנו סייעתא דשמיא, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה ואני אעזור לך. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי. אני אומר לכם, זה בנפשנו. גדולי תורה, מי שיראה את הרב שלום כהן, השם ישמור אותו, יראה כמה כואב לו. אני אומר לכם, סגן, ואני בוכה. יראה כמה כואב לו כל צעד שהוא עושה. והבן אדם הזה הולך מעיר לעיר, כמו שיבדל לחיים הוא, כן? כמו שהיה עושה מרן הרב עובדיה. איך היה בגיל מבוגר כל כך, עם כאבים, והיה הולך עם מסוק ממקום למקום וממקום למקום. כשעוד יהודי אחד יצביע לשס, ויהיה עוד כוח לרשת החינוך אל המעיין. ילדים שיודעים להגיד שמה ישראל. כל אחד צריך לדעת. אי אפשר לעמוד מנגד ולהגיד, אני את נפשי הצלתי. הקדוש ברוך הוא מחכה לראות אותנו. וכל העם, אנחנו צריכים להגיע למצב שלכל העם רואים את הקולות, כולם יראו כמה קולות יש. הכוח שלנו, רבותיי, זה באחדות שלנו. כל הספרדים צריכים לדעת, יש לנו רק בית אחד. רבותיי, לספרדים אין בית אחר. הבית שלנו זה הבית שמרן בנה לנו. ויעש להם בתים, זה הבית שבנה לנו מרן. כל אחד צריך לדעת, אנחנו חייבים להיות נחושים. כשאנחנו נהיה נחושים, תדעו לכם, כשאתה מדבר בצורה רצינית ורואים אותך שאתה אמיתי, נשאבים אחריך, שאתה מעסס, זה אין לזה כוח השפעה בחיים. לכן אני אומר, אחים יקרים, לא נשאר הרבה זמן. לא נשאר הרבה זמן. הזמן קצר והמלאכה מרובה, והפועלים בעזרת השם לא עצלים, אלא כל אחד קיבל אמביציה. וכל אחד ידע. אנחנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא מצפה לכל אחד ואחד מאיתנו. בוא נראה אותך מה אתה עושה למעני. בוא נראה אותך, אתה מדבר כל הזמן תורה, תורה, תורה. בוא נראה אותך מה אתה עושה למען תורה. מה אתה מוכן לוותר מעצמך למען תורה? מה אתה מוכן לוותר מעצמך? כמה זמן ביום? 10 דקות, רבע שעה ביום, 20 דקות טלפונים, הלו, הלו, אח שלי, מה עניינים, מה? מה אכפת לך? תצביע, שס, תקבל גם ברכה. תדע לך, כל מקווה שיבנו זה לב בשבילך, לוקחים את השם שלך לרב יברכו אותך, תדבר גם עם אשתך, תברכו, קבלו ברכה בבית. הלו, תדע לך, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב, תגיד לו את זה באוזן, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. יבנו בית כנסת אחד בזכותך, מקווה אחד שבזכותך, אישה אחת לא תעבור על כרת עם בעלה. אין לך מושג מה אתה הולך לקבל בחיים שלך, כמה סייעתא דשמיא, כמה עזרה בילדים, עזרה בחינוך, עזרה בפרנסה, עזרה בבריאות. תקשיב טוב, בן אדם. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לכלבים במצרים שלא נבחו. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לחמורים במצרים שסחבו את המסע של עם ישראל, נתן להם בכור פטר חמור. לבן אדם, לבן שלא נשאר חייב, לעולם לא. כי לא יטוש אדוני אמו ונחלתו לא יעזוב. רבותיי, אני מדבר איתכם, אני אומר לכם, הלב שלי נקרע. אני ממש ממש מתחנן אליכם, מתחנן, עומד ומתחנן. מי שאוהב אותי, מי שאוהב את התורה, מי שאוהב את הרב עובדיה, אוהב את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אין דרך אחרת, רק אחת. ראיתם את זה? זה הדרך היחידה שלנו, זה שס, זה התורה. ספרדים שומרי תורה, שס זה מרמז על כל השס שלנו, כל התורה נמצא בפנים. אנשים יבואו, יעשו קושיות ותירוצים, רבותיי, לי אין קושיות ואין תירוצים, יש לי רק מילה אחת. ועשית ככל אשר ירוך, כל גדולי הדור, מלמעלה ועד למטה, אם זה הרב בעדן, אם זה הרב שלום כהן, כולם, ובראשם, מי אם לא זה שהקים את המפלגה הזאת, מרן הרב עובדיה, זכותו יגן על מלכות ישראל, שעמד וצעק במר נפשו, מי לשם אליי. כמה הוא כעס על כאלה שהיו עושים, שועלים קטנים, מחבלים קרים, עושים חורים קטנים בתוך המערכת, כמה זה הציק לו, כמה הוא בחר על זה. רבותיי, לא תקום פעמיים צרה. אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו, לא תקום פעמיים צרה. אכלנו כבר את הלפיד הזה שנתיים. זה היה נס של הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, זה היה נס של הקדוש ברוך הוא, זה לא יימן כיסופה. היה שנתיים בתוך הממשלה, לא היה שום סיבה שביבי נתניהו בזמנו יפרק את הממשלה מרצונו. מהשמיים אמרו לו לפיד, עצור. הלפיד שרף כבר מספיק חלקות. די, סטופ. וזה נגמר העידן הנורא שהיה שם. אני אומר לכם, אני לא יודע אם עד היום הצליחו לתקן את מה שהוא החריב בשנתיים. אז אני אפילו לא רוצה לנסות לחשוב מה הם מנסים לעשות החבר'ה האלה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, בעזרת השם, אם אנחנו נהיה מספיק חזקים, אנחנו נוכיח לכולם איזה כוח של אחדות. אני רוצה לגלות לכם סוד אחד, ובזה אני סיימתי. הרבה פעמים אנחנו לא מבינים כמה אנחנו יכולים לראות לעצמנו ברגליים. רבותיי, אתם יודעים מה שקרה בטבריה? אתם ראיתם את רון קובי הזה, את האיש האזוי הזה, שהולך כל היום עם הסלפי ועושה ככה? אתה צריך לשים אותו על ה... אני אומר לך, מחלקה סגורה זה. זה מחלקה סגורה. אבל אדם הזה לא אמיתי. רבותיי, אתם יודעים מי המליך אותו? אני אגיד לכם סוד, החרדים. הם המליכו אותו. איך? הם רבו ביניהם, וכל אחד הצביע לחור אחר, ואף אחד לא לקח פיקוד. רבותיי, הכל התפזר, וזה מה שקרה שם. והיום הם מקים על חטא.
תדעו לכם, אחים יקרים, אם אנחנו לא נעשה את זה, זה הולך חס ושלום לחזור על מדינה שלמה, לא על עיר, על מדינה שלמה. הם חוגגים על הריבים שלנו, תדעו לכם. הם חוגגים, הם מתגלחים על הזקן שלנו. הם חוגגים על הריבים שלנו. אנחנו אסור לנו לשבת בחיבוק ידיים. כל אחד צריך לדעת. החלש יאמר, גיבור אני, אני עומד פה בהצלה של עם שלם. לכן, אחים יקרים, תדעו לכם, אם אני לקחתי חלק נתח מהשיעור לדבר על זה, תבינו עד כמה זה חשוב. אני רוצה שכל אחד יבין, אחים יקרים, אני רוצה שכל אחד יבין שאני מתחנן אליכם, מהנשמה, מה שאני זועק לכם זה הקול של הרב עובדיה, עומד בצועק, הוא יכל, אני שואל לכם שאלה, יש לכם ספק, הוא יכל היום, אם הוא היה חי, יכל לשבת פה עכשיו, מה הוא היה אומר לכם? מה הוא היה? כל אחד, מה הרב עובדיה פסק להלכה? אני הולך בפסקים של הרב, ונו, פתאום פה אתה מתחיל לקבל לי רגליים קרות, הלו, אין שאלות. כל השיר אומר לכם, יוסף תעשו, משה רבנו זה הזמני גדור, מה אמר זה נגמר, אין שאלות בכלל. כולנו יחד רבותיי, כולנו יחד לוקחים, מרימים את הכפפה הזאת, מרימים את הפתק הזה שקוראים לו ש"ס, ומחברים את כל עם ישראל לשם. בעזרת השם יתברך אנחנו נראה ניסים ונפלאות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתלהבות בקדושה אמיתית, לדעת להתרחק מכל מיני שטויות והבלים, לדעת להתרחק מדברים שאנחנו מתלהבים מהם והם לא בדיוק נכונים, לדעת ללכת בדרך האמת, ונזכה בקרוב לגאולה האמיתית והשלמה. אמן ואמן, חזקו ואמצו.